משקה תמר הינדי אורגינל, זה טעים ובריא לגוף, זה משקה מרוקאי גם אצל הערבים במצרים וירדן אותו דבר, זה טבעי, אמיתי, אין סוכר בכלל, הכל טבעי, זה מנקה את הדם, מחזק את העצמות, זה בריא לגוף כללי, זה קר קפוח. איך זה עובד? זה? כן, איך זה עובד? זה, חוץ מזה, זה טוב לגברים, זה משאית כמו ברזל, זה משאית כמו ברזל, קום רואה לך, תשתי כוס היום, תסבל לי מחר מי לך. יאללה, שים לב על ההצגה, אם אני לא מסלסל, לא יוצא, עצרתי נעשה, רק מסלסל יוצא, כמה מקבב לא יוצא, עד אני מסלסל, את רואה את הסובר מגנביים, אוהב את המשקה, תראה מה זה, שותה, הנה שותה, זה טעים, אוהב את המשקה, שותה לך הכל, אני אתרם על זה עכשיו, בגללו שיטת זה, עכשיו אתם בחזרה, הופה! קודם כל תריח את זה תטעם, אם זה טעים תגיד וואו, בוא נשמע מה אתה אומר קודם, לפני הכסף, תריח את זה תטעם קודם, אם זה טעים תגיד וואו, בוא נשמע מה אתה אומר קודם. עומרי, מה אתה אומר? שותה? תריח תטעם קודם, אם זה טעים תגיד וואו! לבריאות. אבל מה אתה עושה מיהו? מיהו! וואלה גם לחגיב. לא, אבל משקה בריא מאוד. זה משהו, בחיים לא שתית את הדבר. זה משהו מיוחד. שותה. זה בריא לגוף, זה הכי חשוב. זה טבעי, אמיתי. תאמין לי, זה אחלה משקה בעולם.